כן. שאלה שנייה לגבי המחלוקת שיש בין הרבנים כביכול, יוצא שכל פעם הרב מזכיר את השמות שלהם כאילו ב... לא רוצה שזה יישמע כאילו, אני לא... סתם נגמר כמו הרב זמיר שהרב... אם זה בין זה בשם הפרטי שלו, בין זה כינויים מסוימים, שלא משנה אם זה מגיע, לא מגיע, לא נכנס לזה. שאלה, אני עכשיו סתם דוגמה, בתור תלמיד, בתור אחד ששומע שיעור, בתור אחד שמבין, לי גם, רב, ככה זה אולי נשמע באיזה שיעור, שזה כאילו גם אני יכול להתבטאות ככה, אני צריך להתבטאות ככה, או שאני צריך להשאיר את המחלוקת לכם, ושאני פונה לרב זמיר, או שמדבר על רב זמיר, לקרוא לו הרב זמיר, או הרב יצחק, או הרב... לא משנה מי זה יהיה. תשמע, בוא אני אגיד לך, היו מחלוקות תמיד בעם ישראל, היו מחלוקות אמיתיות, היו מחלוקות שהיו בגדר טעות, היו כל מיני סוגי מחלוקות, פה אין מחלוקות, פה יש ניסיון למחוק בן אדם אחד מן הטבל לגמרי, זה התחיל בבחירות עם ש"ס, ומאז אלפי רבנים מזכירים אותי לשמצה, בלי שם, בלי כתובת, בלי תאריך, בלי כלום, עם ביזויים, עם כללות, חרמות, גידופים, והם גדלים את הילדים גם ככה. זה שהאולם פה לא מלא, זה בגלל שקרעו מדבקות ומודעות בדרך, ומנעו אנשים, ושלחו אס-אמסים נגד, וכו' וכו', ואיומים שמי שיגיע וכו' וכו', וזה ככה נעשה 5 שנים עוד מעט. זאת אומרת, זה עובד תמיד. ואף אחד לא מתלונן, אף אחד לא קם, אף אחד לא מוחה, אף אחד לא צועק, אף אחד לא כלום, שום דבר. זה בסדר. אבל אם אני עונה אחרי כמה שנים לאדם שהשמיץ אותי במשך שנים, וקבע עליי קביעות חמורות ביותר, הן בכתב, הן בחתימה, והן בדרשה, זכותי לענות לו, כפי מידתו, ואני אף פעם לא מחזיר מה שמגיע, כי אם היה מה שמגיע, תאמין לי שאני יודע לעשות את זה בצורה כזאת שלא לא תקומה לעולם. אין, לא על זה אני מדבר, אין חינמי, אתה תגיב, כאילו אתה... חכה, עוד לא סיימתי אבל. התשובה... היו שסניקים פה בחוץ עם... אבנים. עם אבנים, שבאו עם אבנים והמשטרה עכשיו פינתה אותם. מחילה רגע, אבל אין חינמי, לא אכפת לי כאילו מהם, א' כל... לא, סתם, אני עונה לך, עדיין לא סיימתי לך את התשובה. אז היו מחלוקות והיו מחלוקות ויש מחלוקות. עכשיו שתבין, הרב עובדיה יוסף כבר אמרתי מספר פעמים, אם אתה מאמין לו, מאמין לכתביו, ומאמין למה שהוא כתב ביביע עומר, ביורה דעה, חלק א', סימן י' ח', אות י' א', שמה אומר, שמי שיוצא בזמן הבחירות כנגד רב, כנגד תלמיד חכם, בזמן הבחירות בגלל מפלגה, הרי זה אפיקורוס, מגלה פנים בתורה שלו כהלכה, ואין לו חלק לעולם הבא. זה הוא כתב, לא אני. יוצא שכל מי שיצא נגדי הוא בגדר הזה. ממילא, כל מי שהוא אפיקורוס, אתה יכול להגיד עליו מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, וכל המרבה הרי זה משובח. זה אחד. שתיים, אומר הרמב״ם בהלכות דעות, אומר שאם אדם עובר עבירה בינו לבין השמיים, ואתה אמרת לו פעם, פעמיים ושלוש, והוא לא שומע, מצווה לפרסמו, לחרפו, לגדפו, לקללו, וכולי עד שישוב בתשובה. אלה לא רק עושים עבירה כלפי שמיה, אלה עוקרי תורה. אלה שונאי תורה לפי רבנו יונה בשערי תשובה. רבנו יונה אומר, מה זה שונאי תורה? אחד שרואה מישהו שלומד תורה, לומד, לומד בישיבה, לומד בכולל, אבל לא נוח לו שהבן אדם הזה לומד תורה. כואב לו. אדם כזה, אפילו שהוא מקיים את כל המצוות, הוא נקרא שונא תורה. איך יכולים התמיד? כתוב בהלכה, כתוב בבן איש חי, כתוב בכל מקום. אם בן אדם אפילו עבר עבירה, אז באים ומוכיחים אותו בסתר, מדברים איתו וכו' וכו' וכו'. ואחר כך גם אם לא שב, אז מפרסמים אותו על הדבר הזה.
אבל זה לא מגרע ממנו בשאר הדברים. אז נגיד, אם בהלכות מפלגה, נגיד אני חטאתי, כן? אסור היה לי בשום אופן, ירד מלאך מן השמיים, אמר, אתה היחידי אסור לך. דור העיש רצה להקים מפלגה, לא עשו לו מה שעשו לי. הוא איים על הרב עובדיה, שאם לא תחזיר אותי להיות המנהיג, אני מקים מפלגה. אף אחד לא עשה לו מה שעשו לי. מה ההבדל? זה מפלגה וזה מפלגה. אני עם הרב שטיינמן, הוא בלי אף אחד ונגד הרב עובדיה, שגידל אותו. אחר כך בטלוויזיה הוא אמר, אנחנו בנינו את הרב עובדיה. ככה הוא אמר בראיון. אף אחד לא עשה לו. אז ירד מלאך מן השמיים, הודיע לכל השסניקים, תדעו לכם, אמנון יצחק זה היחידי בעולם שאסור לו להקים מפלגה. אז נגיד שחטאתי בהלכות מפלגה. נו, מה זה קשור לשאר המצוות שאני עושה ומציל יהודים מלרדת שחת ומזכה אותם להגיע לגן העדן? אתם מונעים את זה מהשם? השם חפץ בזה או לא חפץ בזה? הוא רוצה שיחזירו את הבנים או לא? אם הוא רוצה, מה יצאתם נגדו? תגידו שהוא לא בסדר בדבר זה? לא, זה היה עליהום מה ש30 וכמה שנה. לא הייתה להם אפשרות על מה להתלות ולהתפס. אז הם הפילו את זה באותו רגע וגילו את מצפוני ליבם, זה הכל. ויסנאו אותו ויקנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. מישהו הזכיר אותי פעם? מישהו כתב עליי פעם? מעולם לא. למה? לא רוצים לדעת שיש אחד כזה. אז אתה צריך להבין שהדבר הזה על פי היתר, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. כל מי שיוצא נגדי, תדע לך שהוא עובר על כל מה שאמרתי קודם. מה שונה, מה שהרב עושה, כאילו מה שהם עושים למה שהרב עושה להם? אני מגיב בזכותו של האדם להגיב. לא, סתם דבר, מבחינת חובת ההוכחה, ששאלה אם אחרי שיצאו עליך ככה, אתה הוכחת אותם ביחידות? לא, אני לא צריך. אני לא צריך ביחידות. למה? בגלל שהם יצאו בוודאי, אם בן אדם מדבר, אם אדם מדבר בפרהסיה, מדברים איתו בפרהסיה. אם בן אדם בא אליי ודיבר איתי, אני עונה לו. אבל אם בן אדם יוצא נגדי, בלי לשאול אותי, בלי לדבר איתי, התיר את דמי, התיר את דמי. אז מותר לך באותה מידה לצאת נגדו? יותר, מה פירוש? כתוב, באותו סימן ברש מם ג' להוכיח אותו, שב איתו. לא, לא, אל תלמד אותי הלכות, תלמד הלכות. בסימן רש מם ג' בהלכה האחרונה כתוב, תלמיד חכם שיצאו נגדו וביזו אותו, אותו, לא את תורתו, לא את מעשיו הגדולים, אותו רק, רק אותו ביזו. צריך להיות נוקם ונותר כנחש. עד שישובו ויבקשו ממנו מחילה. זה ההלכה. ועל ביזוי, על ביזוי שלו. לא על מעשיו ופעולותיו, שזה כבר סיפור אחר לגמרי. שזה צריך כל הציבור למחות באותם אנשים. ואם הציבור לא מוחה, הוא יתפס בעוון, כי הם עמדו על דם רעיך. אתה מבין? זה ההלכה. מבין שאלה גם בהלכות תכוחה, אם אני לא טועה, רבי, תקן אותי. יש עניין של, כמו ש... כמו בהלכות לשון הרע, שבן אדם מדבר, אם אתה לא יכול, מה שנקרא, להוכיח אותו, שאתה לא יכול להשתיק אותו, ואתה תדבר, אז מה שיוצר, כביכול, אתה יוצר מציס אותו יותר. זה לא שאלה, מעניין, זה לא, משהו שאלה, אחר. שאלה, רגע, לא, אז אני אומר, שאלה אם אתה שומע עכשיו שבן אדם מדבר בצד כזה, מדבר בצד כזה, אם אתה פשוט יושב בשקט, מה שנקרא, ומתעלם, או שאתה חייב למחות אתה בחייב. אתה מדבר לא מדיני תלמיד חכם, ולא מדינים שאני מדבר, אתה מדבר בן אדם לחברו, מחלוקת שכנים עכשיו על שטח, על כסף או על משהו. אנחנו מדברים על עקירת התורה, אתה מבין בכלל מה זה עקירת התורה? למה משה רבנו לא הבליג לקורח? למה הוא לא הבליג? מה, הוא היה אדם ענב מכל האדם. למה הוא צריך לפתוח את האדמה ולעשות טררם גדול שעוד לא הייתה בריאה כזאת מעולם? כי הם עמדו נגד התורה שלו. הם עמדו נגד האמת שלו. הם אמרו שהוא מזויף. הם אמרו שהוא רוצה להתנשא על העם. אז לכן הוא פתח להם את האדמה. הבנת? יופי.